עוד מעט 12 שנים כבר עברו. היחידי שאני שובך לו את הלב זה עצי. שבת או שעה, שעתיים, שלוש. כל כך הרבה רגעים מטורפים עברו על דני מור בחיים, שלא משנה איפה עוצרים בתחנות חייו, נוחתים על איזה סיפור בלתי נתפס. שבוע הבא יגיע לקיצו הסיפור המטורף ביותר, זה שהוא סוחב אחריו כבר יותר מעשור. התקנת אותו במשך כל השנים האלה ש... כל דבר. שאתה רודף אחרי התשובות? כל דבר שעשיתי וחשבתי לעשות, אמרתי לו. ומקבל גם תשובות בשיחות האלה שאתה מנהל איתו? מה נכון לעשות, מה לא נכון לעשות? לא. הוא לא ענה לי. הילד שגדל בסוריה כצעיר מוסלמי, שהפך לסייען של השבק ואז לאב שקול לחייל, שהחליף זהויות כמו גרביים כדי לסייע למדינה שבסוף תתהפך עליו, חשף סיפור עקוב כל כך שכולם מעדיפים לברוח ממנו. מור לא יודע אם נותר בו עדיין כוח להמשיך את המרדף. מה היה הדבר שהיה הכי קשה לך לבוא ולספר לו? שסגרתי את התיק ורמתי ידיים. אני כבר לא יכול לעשות כלום. בית המשפט המחוזי שבירושלים, אפריל 2014, שם הסיפור הזה מתחיל. שני נאשמים ברצח החייל איציק מור נכנסים לאולם בית המשפט. אחד מהם יוצא משם השם, השני זכאי. כן, מדובר בהחלטה נדירה שאנחנו לא רואים כל יום בבית משפט המחוזי, כאשר השופט מכריע דינו של נחום בן יצחק וקובע שהוא האחראי הבלעדי בדקירתו של איציק מור. נחום בן יצחק נשלח ל-13 שנות מאסר. אוהד דדון, מי שהיה החשוד המרכזי לכל אורך הדרך, זוכה במפתיע. שעקב אחרי התיק הזה מקרוב לא הבין איך זה קרה. ואז אתה מקבל את החומרי חקירה, ואני מעולם לא נתקלתי בכזה פער בין חומרי החקירה לבין מה שקורה בשטח. מעולם לא נתקלתי בסיפור כזה. אתה רואה חורים בחקירה המטורפים. לא מתחקרים עדים שנמצאים במקום. הם לא מחפשים את הסכין, לא מחפשים את הבגדים שועד דדון כנראה זרק במהלך הבריחה, ונותנים לחקירה הזאת לעבור ככה, פשוט ככה. 22, 23, 24, 172 צעדים. לקח להם 8 ימים לגיעל של לקחת הצילומים. וככל שהשאלות סביב הרצח של איציק מור הלכו והתרבו, הלכה והתגבשה אצל אביו דני ההבנה שמישהו מורח אותו. הרצח הזה התבצע במועדון הוואן גוך בירושלים, מרחק כמה עשרות מטרים ממשרדי הפרקליטות וכמאה מטרים מתחנת המשטרה שחקרה את הרצח. זה לא פריט מידע שמרמז על איזו סמליות, אלא פשוט נקודה שאמורה הייתה להיות מצולמת מכל כיוון אפשרי. המצלמה הזו אמורה לראות חלק מהאירוע. היא קלטה אותם בורחים שניות אחרי הדקירה. בניין מקושש בכמה מצלמות. מכאן רואים את אוהד ונחום בורחים, ולמד רצה מיד אחריהם. אלא שדווקא הרגע הקריטי של תיעוד הרצח שנתפס במצלמה של בניין הפרקליטות פשוט נעלם. רואים דמות יחסית גבוהה, רזה, עם שרבולים בהירים ארוכים שתואמים את הלבוש של אוהד, מתעמתת עם דמות של אדם עם שרבולים לבנים קצרים שתואמת את הלבוש של איציק.
מצלמת ההבטחה מוטבעת השעה, ואנחנו רואים כל כמה שניות קפיצות בזמן. גם ברגע הדקירה הסרט מדלג על 17 שניות שלמות. יש קפיצה בשניות הקריטיות של הרצח, ואנחנו לא יודעים מה בדיוק התרחש שם. הפרקליטות מעולם לא בדקה את ההרדיסק המקורי שבו נמצא התיעוד של הרצח. יכול להיות שאין קפיצות בתוך ההרדיסק, יכול להיות שאפשר היה לדלות משם את השניות הקריטיות האלו. וזה היה השלב שבו דני החליט שהוא לוקח את התיק הזה, פותח אותו ומתחיל לחקור את הכל בעצמו. זה גם השלב שבו התחילה לתעד אותו הבמאית שירלי ברקוביץ' שעוקבת אחריו כבר 7 שנים. מול המצלמה שלה ייחשפו בזה אחר זה הממצאים של מור שמצביעים עד כמה הריקבון בתיק הזה עמוק. מול המצלמה שלה יחשוף דני לראשונה גם את הסיפור שהסתיר ממשפחתו במשך כל ימי חייו. איזשהו ערב אחד, אני זוכרת, אולי אחרי שנה, שאני כבר נמצאת עם הבן אדם הזה ומלווה אותו, זה היה איזה לילה גשום כזה, אנחנו יושבים באוטו אחרי יום צילום, והוא פתאום אומר לי, אני זה לא מי שאת חושבת שזה אני. אחרי שנה הוא רק מספר לך? זה סוד, זה תיבת פנדורה, גם לקרובה וליקירה, והוא לא סס לספר את זה. לא הספקתי לספר לו מי אני ומה הייתי ואיפה גדלתי ומה החיים שלי היו. החלפתי שמות כמה פעמים. היה לי יותר מ-10 שמות. את השם האמיתי שלי אני לא אגיד. כן, דני מור, האיש עם הכיפה הגדולה שגר בהתנחלות ועובד בישיבה בכותל, היה מוסלמי שנולד בסוריה ופעל בשליחות השבק בתקופת מלחמת לבנון הראשונה. הם כאנשי שבק, הם לא יכלו לרדת לשטח למשל ולעשות כל מיני דברים שאני יכול לעשות בתור ערבי, בתור בן אדם שבא מהשטחים האלו. והצלחתי להתחבר לאנשים ולחדור בין אנשים. זה היה במשך כמה שנים ככה. שזוהה ונשרף בלבנון, הוא הוברח לישראל והמשיך לעבוד כאן כסייען בתוך בתי הכלא. לדבריו מנה לו אחת פיגועים מתוכננים בישראל. שנים חשב ששם את כל זה מאחוריו, עד שגמלה בליבו ההחלטה לפתוח מחדש את תיק חקירת הרצח של בנו. כל מה שלמדתי עם הניסיון של העבר, של העבודה שלי, המעקבים, חקירות, דברים שחשבתי שכבר מאחריי. אני הגיע היום הזה שאני צריך לפתור רצח של הבן שלי. רק 3 אנשים יודעים מה שקרה את האמת באותו לילה. נחום ואוהד שהפילו את האשמה אחד על השני. ולמד שהייתה בת זוג של אוהד, שיצא איתם באותו לילה וברחה איתם יחד ברכב. אתה מזהה אותה? תסתכל עכשיו, עוד שמחנה את האוטו. שלום, את זוכרת אותי? לא. אני דני, אבא של איציק, לכנוב לך. לא, אל תיבעלי. אני עברתי מספיק בחיים. בואי נגיד לך 2 מילים, ושתביני זה. אני לא בא להאשים אותך, ואני לא בא להעמיד אותך למשפט. אני רוצה לדעת מה היה באותו לילה. איפה היית בזמן הריב? שם. ומי מחזיק את הסכין האחרון? אוהד. אוהד. כן. אני אמרתי שהאחרון שהתענק איתו היה אוהד. ואני אמרתי את הדברים האלה, ולא הקשיבו, התענמו, ואמרתי, והמשיכו, ותמיד שינו לי תמיד. למה שאני אתגרסה עוד פעמיים? המשטרה לחצו עליי, ברור. לחצו עליי לשנות את הגרסה. אז למד, מי שהייתה עדה לכל אירועי הערב הזה, מתעקשת שחוקרי המשטרה דחקו בה לשנות את גרסתה. כן, הרגע הזה הוא לא פחות ממדהים, וככל שדני ממשיך לנבור בתיק הזה, הוא חושף עוד ועוד פרטים מטלטלים. לאחר שפרקליטות המדינה החליטה שלא לערער על זיכויו של אוהד דדון, בית המשפט העליון ידון היום בעתירתו של נחום בן יצחק, שמבקש לערער על עונש 13 השנים שנגזרו עליו, לאחר שנמצא אשם בהריגתו של איציק מור. דני לא מאמין שזה שוב קורה לו. השופטים מקבלים את הערעור של בן יצחק ומפחיתים מעונשו, בטענה שאי אפשר לדעת מי מהנאשמים רצח את בנו.
הם גם לא חוסכים בביקורת על התנהלות הפרקליטות שלא הרהרה על זיכויו של אוהד אדון לפני שנים. בית המשפט לא יכול לדון, העליון לא יכול לדון במשהו קשור לאוהד. שהמדינה לא הרהרה. בעצם המדינה היא זו שסגרה את הדלתות. היא חסמה אותי מכל הכיוונים. יש עוד תחנה אחת חשובה בסיפור הזה. העדות של האיש שיודע יותר מכל אחד אחר עד כמה עמוק השתרשה השחיתות בתיק הזה, קצין המשטרה הבכיר שחקר את הרצח. הנה הוא יצא, יצא, תקדם, תקדם, הוא עם הבית. כן, זה, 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 הוא עם החוצה. מה נשמע? תודה. אתה זוכר אותי? סגיר לי. אבא שלי יציג מאוד לחלוך. כן. אני רוצה לדעת האמת. הייתי מזכר שלך שכתוב שראית את אוהד מתעמת אחרון מיציק עד שיציק נופל. אז מה קרה שם בסוף? תשמע, היו פה דברים מסריחים. לא, במהלך התיק הזה שאתה לא מבין. לא לא מבין מהלך. אותו... בלילה, הוא היה בזמן אותי משטרה. בזמן הוא בא אלינו למגרש הרוסים, הוא עבר על התיק, כאילו, ואז הוא יצא, אני חושב הילד דולר כל חודש, תשנה את הגרסה שלך. לכמה זמן? כל החיים. כל החיים, אבל... חביבי, אני לא שנה שום גרסה. לא מעוניין בשביל הילד דולר, לא שנה את הדעה שלי. זה תיק שאף אחד לא מצליח להבין איך חשודים בתיק של רצח. אחד יוצא זכאי מוחלט. איך? איפה זה נשמע? איפה נשמע דבר כזה? קצין בכיר במשטרה מציע לקצין אחר לשנות את גרסתו תמורת תשלום חודשי קבוע של אלפי דולרים. היה מי שציפה שהדבר הזה יטלטל את כל המערכת שתדרוש עכשיו בדק בית. למעשה, ההפך הגמור קרה. הסיפור הזה פשוט נקבר. אני כבר לא מאמין באף אחד, אני אומר לך באמת. המערכת שלנו בנויה לאנשים ש... יש להם כוח ויש להם כסף. אנשים כמוני לא. שחיים את היום-יום. לא. לא בשבילנו. ורק שאלה אחת עדיין נותרת באוויר. מי בחש מאחורי הקלעים בפרשת הרצח הזה ולמה? הסרט של ברקוביץ' שמחבר את כל הקצוות הפתוחים נמצא עכשיו במוקד של מלחמה משפטית שדורשת לאסור את הקרנתו. דמויות בכירות מאוד בעולם המשפט ואכיפת החוק מחכבות שם. והן עושות את כל המאמצים כדי לדאוג שהסיפור הזה לא יתפרסם לעולם. איך עושים שינויים מפחדים, אם חוששים לשים את האמת על השולחן? מה זה אומר על המקום שאנחנו נמצאים בו, על המשטרה, על הפרקליטות? ומה זה אומר עלינו כחברה, שאנחנו בעצם, דרך סיפור קטן פרטי, אתה בעצם מצליח לגלות שיטה. ולא תיק ראשון, וזה גם כנראה לא יהיה תיק אחרון. שמע, ארק, אתה שומע את הסיפור הזה, וזה ממש נגיעות של עולם שלישי, ואני כמובן פה... מחמיאה, אולי. ממש כן. מחמיאה. איך מסבירים את זה? תראי, גורם בכיר שאני מדבר איתו, שהיה מעורב בתיק הזה, טוען שזה סיפור של קונספירציה, כן? שכל מה שנתפר כאן זה בעצם קונספירציה אחת גדולה, שתי טענות עיקריות, הם טוענים שנניח הסיפור של המצלמה, כן? התיעוד הכי חשוב בפרשה הזאת, שנעלמו ממנו כל מיני מקטעים, הם אומרים, מדובר במצלמה שמופעלת על תנועה, והמצלמה עצמה הייתה תפוקה, ולכן כל פעם שהיא לא זיהתה תנועה, היא הפסיקה לצלם, ואנחנו הבאנו מומחה שבדק את זה, וזה מה שקרה שם. זו טענה אחת, והטענה השנייה שלהם היא שהחוקרים ניהלו את התיק כל הזמן בבית המשפט, התעקשו שדדון הוא זה שאותו אחד שזוכה, הוא זה שרוצח, זו הגרסה שלהם בבית המשפט, ולכן לא הגיוני שבעצם הם הפכו את היוצרות כאן.
אני חייב להגיד, גם אם אנחנו מקבלים את התזה הזאת, יש פה שתי שאלות שאין להן תשובה. אחד, איך יכול להיות שהפרקליטות לא ערערה על הקביעה הזאת? וגם בית המשפט העליון, אחר כך אחרי שנים, באמת שאל, איך יכול להיות שלא ערערתם? הרי גם בתוך הפרקליטות כולם אמרו, אנחנו הולכים לערער, ברגע האחרון לא היה ערעור. והדבר השני, זה הסיפור הזה של קצין בכיר במשטרה, אומר, מגיע קצין אחר, מציע לי $7,000 כל חודש, אני הולך, נותן עדות, נפתחת חקירה, השניים האלה מאומתים בחדר חקירות, והתיק הזה נסגר. וזה רק להוכיח עד כמה המערכת באמת מגנה על עצמה בסיפור הזה. רגע לפני התגובות, רק נגיד שהסרט הזה הולך להיות מוקרן בדוק אביב ממש עוד רגע, אם חייבים לציין את זה, טוויסט בעלילה בסוף הסרט ששווה להתייחס אליו. החלק החסר בפאזל שכרגע נמצא בדיונים בבית משפט, וזה מאוד מאוד מעניין. כן, תגובות. אז ככה, משטרת ישראל נמסר בתגובה כי בניגוד לניתן, כלל פעולות החקירה בוצעו כנדרש, הפעולות בחומרים שנתפסו נעשו על פי הדין והכללים, ונשללת כל טענה לקשר אישי בין הנאשם לראש הצח"מ מול ראייה, הקצין המליץ להעמיד לדין את שני המעורבים. בפרקליטות נמסר בתגובה כי למרות שלא ניתן היה לקבוע מי מבין הנאשמים הוא שנעץ את הסכין בגופו של מור, ייחסה הפרקליטות לשניהם אחריות משפטית משותפת להריגתו ולפציעתו הקשה. פרקליטות מחוז ירושלים המליצה לערער על הזיכוי של אוהד אדון, אולם ההמלצה נדחתה על ידי המשנה לפרקליט המדינה. הן בית המשפט המחוזי והן העליון דחו את טענות הנאשמים לכשלים חמורים בחקירה. התלונה על מתן שוחד כביכול לחוקר המשטרה נסגרה מחוסר אשמה. מעניין חוסר אשמה. אריק, תודה רבה. תודה, תודה.